תעשי פרצוף יציב. מצד לצד, כדור נחמד, עובר מהר מהר. הוא עף אל על, חוזר אליי, וכך בלי די, בלי די. איזה יופי. כדורי חברי, הישאר תמיד איתי. כדורי חברי, הישאר תמיד איתי. סיבוב ושוב. תראי איזה קטע הרגליים עם הסיבוב, ואני רואה את הבעות הפנים של דור, כאילו נונשלנט. זאת עבודה פסיכית מבחינה שרירית, מבחינת איזון. קוקו, קוקו זר. צריכה לצלם אותנו תמונה אחת ביחד. בטח.